אנחנו הולכים לעשות היום, חבר'ה? הולכים לבשל. עומר לא שכח אותנו, אמר שהזמין אותנו למסעדה לבשל. באמת שמחתי שהוא כאילו עמד במילה שלו. תגידי, את יודעת לעשות חול? אבא שלי עושה שיינו קטנות, הוא היה אלוף בזה. מופלטה, אתה אוהב? וואו, איך אפשר לא לאהוב מופלטה? אני מת על ספינג'. וואי. אתה יודע, מוכרים את זה במרוקו, מישהו מסתובב לך עם שרשרת של ספינג'. באמת? יש כאלה שמסתובבים, יש כאלה... עם הסוכר. כן. ואתה היית במרוקו עד פעם אחרונה? אני לא הייתי במרוקו. הנה המסעדה. פיקניק. זה רק בשר פה? לא, זה פיוז'ן. שיהיה לכם בהצלחה, ביי. נייס. המסעדה מהממת. זו מסעדת פיוז'ן כזה. היא מזכירה לי קצת את ארומה בארץ. הלאה! מה שלומך? בסדר, מה איתכם? טוב. אהלן. מה קורה? בסדר. הגענו מוכנים? כן. הולכים לאחורה? בטח. יאללה. הולכים לעבוד. וואי, איזה כיף. איזה יופי. וואו, זה יפה. נבשל פה בצד. אוקיי. יש לנו איזה מישהו מיוחד היום שבא לטעום את האוכל. אה, וואלה. יאללה, נתחיל. יאללה, בוא נתחיל. תגידי לי מה לחתוך לך, אני אחתוך. אני בישלתי את הדג, זהבה הייתה הסושף שלי. יאללה, בואי, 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 זהבה. בואי תקצצי. הייתי אומרת שהיא שף ואני סושף. בסדר, לא מפריע לי.